המשכתי בברולסטארס. אבא! בוא. אתה יודע מה עושים עכשיו? מה? מסיבת ברולסטארס. יא, לא ככה, עובדים ככה. יופי. תראה, עכשיו משחקים ברולסטארס. אבא, אפשר את הברול פאס פלוס? לא. את הרגיל אפשר? לא. כן. את הרגיל, נכון? כן. אפשר את הפלוס אבל? לא. טוב, אז אני תקנה לי את הברול פאס. תקנה לי את הברול פאס. תקנה לי את הברול פאס. אני לא מאמין. אבא קנה לי את הברול פאס. אני לא מאמין, הנה תראו. אני אבא טוב. אבא טוב. איפה זה? הנה, הוא קנה לי את הברול פאס. ביי. ביי!